הדבר הראשון שכדאי לשים לב אליו בהקשר הזה של טעויות זה לא ליפול במלכודות שגוגל שם לך. גוגל שם לך מלכודת ראשונה, קח קופון ותבלה איתו, והנה אתה יכול לבנות את הקמפיין לבד. תראה איזה יופי, זה קל, זה נעים, הוא נותן לך גם איזושהי פלטפורמה שהיא לא פלטפורמת אקספרט, היא מין פלטפורמה שהוא קורא לה סמארט, אבל היא הכי לא סמארט, כי היא כוללת מעט מאוד אפשרויות, ואתה צריך ללכת משם ולבנות ככה את העסק שלך עם המעט אפשרויות שיש. כשזה בניגוד למה שגוגל רוצה, הוא רוצה שאתה תאסוף דאטה, ובקמפיין המאוד מאוד קטן הזה, הדאטה שאתה תיצור לא תלמד אותך שום דבר. מעבר לזה שאתה תבזבז את ה-1,500 או 4,500 שקל, תקבל אמנם עוד סיבוב של הסכום הזה, אבל לא תלמד הרבה. עכשיו אפשר להשתמש בקופונים, הקופונים זה מצוין, אם אתה לקוח חדש ולא השתמשת בגוגל אדס שנתיים או משהו כזה לפי הכללים, זה יופי, אבל לחשוב קדימה. כי 4,500 או 9,000 שקל זה ייגמר תוך שנייה, והשאלה היא מה נעשה אחר כך. מה תעשה בעוד חצי שנה? איפה אתה רוצה להיות בעוד חצי שנה? תתחיל לחשוב על זה לפני שאתה חושב על איך אני עכשיו מוציא 4,000 שקל מגוגל. אוקיי, לזה נגיע. אתה רוצה להוציא הרבה יותר מ-4,000 שקל מגוגל כשאתה מתחיל קמפיין. במונחים של הכנסות, במונחים של כסף שנכנס אליך. זאת צריכה להיות המחשבה, הרבה יותר מהסכום הזה בחודש. אז עזוב אותך מהקופונים. עכשיו, אם בכל זאת הצלחת להוציא קמפיין והוא התחיל לעבוד ועובד יפה, פשוט תמשיך. אל תקשיב למה שאמרתי. אם אתה מקשיב לי עכשיו ויש קמפיין שעובד ועשית הכל עם הקופונים וכל מה שאמרתי שלא וזה עובד, אז תמשיך. לא לעצור. כאילו אם זה עובד, זה אומר שגוגל אומר לך, יש פה סיגנל שאומר לך, אתה בדרך הנכונה, אל תיגע. עכשיו את הכיוון השני, אם זה לא הצליח, זה לא אומר שגוגל זה לא בשבילך.